לאט לאט לאט. או, פרה מתוקה! בת זונה, אני מדבר אלייך אבל. או, פרה מתוקה! הגעתי היום להציג לך את סבנוס הכסף! אנחנו פה, התחלנו את טרק סובב כפר יונה. אחי, האוטובוס, יש אוטובוסים שעוברים מפה, אבל הם שם, הם לא עוצרים. והוא הרס לנו את כל הטיול איך שהתחלנו. אנחנו עכשיו בשלב הכי יפה של הטיול, הבניינים של הגרושים, החלק האהוב עליי, יש פה הרבה היסטוריה. טוב, עכשיו, יום ראשון, מתחילים את שביל הגולן, הגורה. ומה ניתן לומר? אנחנו פה בכפר הציורי של מג'דל שמאס. יש פה מקומות אנדרטות יפות כאלה, כמו המגרש כדורגל. הנה. אפשר לראות את הצליבים של הילדים. הנה זה פה. זה היה קצת שחור. התחלנו בעצם, אבל כולם פה הומואים רוצים לשתות קפה וזה, אז הם לא מרוכזים בוולוג המטורף. אותו נאכל היום. טוב, אנחנו יוצאים מהעיירה הציורית מג'דל שמאס. והנה, הנה קניתי. גז חנקן, חבר'ה. מה? יש לך גם סקג על הדרך. זה לא איזה באסה איתך. בואו נסתכל שנייה על הטבע מסביב. יאללה. יוצאים עכשיו מהבנוי אל הפתוח. הנה עוד רואים שם את הבתים. ורז, ביקשתי שיתוף פעולה, נכון? היי! אם אתם רואים, יש פה אינפקציה, אבל יכול להיות שהוא ימות בהמשך הדרך. אינפקציה משהו. אני מוכן להתערב על המקומיים. אוי כן, תנגחו עליי. נראה לי כעסו עליי קצת. עשיתי קצת בלאגן. לא נורא. לא נורא. עדיין הולכים. לא הלכנו הרבה. 2 קילומטר וחצי אולי 2. יפה מאוד. יפה מאוד. יפה מאוד. What a pretty view. סתם, אנחנו במקומות חר עדיין. פאקינג פאתי מג'דל שמס. עוד שעה נגיע במקום הזה נחמד. יאללה חבר'ה, סיימנו מקטע אחד, מה יש לכם לומר? וואלה, היה די קל. כן. משתין עליך, אחי. איזה יופי. אתה יכול לעשות זום? בוא נבדוק. וואלה יכול. אז תצלם שאני משתין עליך. רק כפול 2. בסדר, לא נורא. יאללה, תצלם אותנו. קיצור, יפה מאוד מה שהולך פה. כן. פה אנחנו ישנים. עדיין באזור השטח ה... יאללה, אתה מצלם אותנו או שכאילו מה... אני אמור לצלם אתכם כאילו? אנחנו רוצים תמונה. רוצים תמונה עם זה? לא יודע, תעשי תמונה. וואו! טוב, יאללה. אנשים! בואו נקפל וזהו. בואו נקפל וזהו. גיל, הנה גיל. צעירה, ויש לה בולבול. טוב, נמשיך בהמשך. הוא בעצירה עכשיו. נכון רז? כן. יופי, יופי. אכלנו קפה. נכון, אכלנו קפה. מה אתה אומר על הקפה ועל העצירה? מי שהכין את הקפה הזה, אחי, מכונה. כן, לא יודע מי זה. אמרו לי שהוא הומו קצת. בוא נראה בינתיים את הנוף שיש לנו פה. נוף, כן. וואו! איזה יופי! נחמד. למה לעשות את זה יותר ארצי? לא, אני לא מוכן לעשות את זה יותר ארצי. אני חושב כן. עכשיו
האצבע. what the fuck, אחי? עכשיו נמצאים את הבולבול. היי. הפוך. יאה. פוס. סתם. היה לך מוגזם. איזה מגניב זה, אה? כזה קטן, איך זה? זה מה שהיא אמרה. יאללה, מספיק. רז לוי נסע לטיול עם סבא, חשב שיהיה לו מגניב, שיהיה סבבה. תסתכל איזה מטורף זה. יואו. תסתכל, אני יכול לראות כאילו פה איך זה נראה. תראה? צורה. היי. כל כך מוגן, לא. נפגשנו כבר. קיצור, אז אנחנו פה עכשיו, לא, הולכים לאורך הכביש. במקום הזה, שהוא יפה, היה רודם. סתם, מרץ 23 אחי. תרגד, סנובר. כמה זמן רצוף סרטון נכון? כמו מיינקראפט. כן. רגע, תסתכל פה. תחזיק את זה ותגיד לי אם אני עדיין במקום הנכון. מה זה לא רואים כלום? עכשיו, כן. כן, תרביץ. רגע, עכשיו חכה. ניו זילנד זה לא בדרום, אין שם בחורות, תחזור בודד הבית כל יום. בטינדר רושם שהוא גבוה, יפה. שם אנחנו פה עגבנייה פיצה. אנחנו על הרודם. על הרודם. נכון, אנחנו על הרודם. ואני חייב להגיד פה שהתצפית מרהיבה. מרגיש כמו בווינדוס. נכון? כן. רגע, אני אעשה ככה. יאללה. לא יודע אם אפשר להבין בסרטון איזה מטורף פה. תראה את החרמון. איזה יופי. אני גם מגיע לזה. פה אנחנו בשומר מסך של ווינדוס. שם יש קצת פרות גם. קצת יפה, פשוט אמיזינג. מאחורינו החרמון ולא תפרטו. כמובן הצד של הישראלים, אז קצת פחות טוב. תראה את המוצב שאתה משהו. כבשנו מוצב, וואלה הייתה לחימה. לא יודע מי נלחם, אבל היה לחימה. שם כלב. הנה, קצת זום אני יכול לעשות. איפה יש כלב? אתה לא רואה את הכלב השחור? בדיוק באמצע של הבלוקים. אחי, זה פרה. נכון, יש שם כלב. מה? יש כלב. זה לא פרה. זהו, נשארנו עוד איזה 4-5 קילומטרים עד שנגיע כן. די. דבר. לשמה. ונקים נעשה את הדריך הבטחה, וזהו. מה עוד צריך? תבין יד צבאי. עשינו עצירת תדלוק בקולבו אל רום. ומסתבר שהיה אפשר להיות עם בקבוק אחד. כן, אבל מחר הוא ימות. מה קנינו? שתי שקיות. ומים. ובירות. למה לא? למה לא? כולם גייז. מחר עושים 30. וואלה אחי, כל היום הזה שווה בשביל לעשות את זה אחי. בשביל לבוא, לפתוח אוהל אחי, כמו זה פינג. יש לך חוט על הראש, כל גדול. טוב חבר'ה, הגענו לבית. הגענו לקמפ הראשון, המקום שבו החלומות הולכים להתגשם למעשה. עכשיו אנחנו הולכים לעשות פרוטוקול, להחליף מהר לסנדלים. מה קורה חברים שלי בבית שמה? אנחנו איזה יופי לחיות פה, שימו לב. בירות,
ים! מה עוד צריך? הלילה רק התחיל חבר'ה, מי יודע מה עוד מצפה לנו אי שם בזה. שימו לב, פה אנחנו עוברים את צינור המוות. לפי האגדה, כל מי שישן פה יבקר אותו בלילה רוח החפושניה. פחד. ועכשיו קנטי יוכל לעשות לנו שיעור יוגה. בואי נלך. אני קורא לזה כלב בבגרות מינית. קדימה. לא, להפך, אני קורא לזה הלידה. תוציא את הראש החוצה. רגע. יצא לו גם התאום. וואו! יצא התאום החוצה. זה מה שקורה. יפה מאוד. כל הכבוד חברים. גפוף שמח בעיסוק. אוי ואבוי. אוי ואבוי. בוקר טוב, בוקר טוב. אנחנו אחרי לילה עצים. עשינו סבב מין בין ארבעתנו. ובוא נגיד שעד עכשיו כואב לי התחת. בוא נגיד שאתמול הארוחה הייתה נהדרת, רק בזכות מי שבישל אותה. כן, מזל שהבאתי את הסיר ונתתי לי את ההזדמנות להכין את הארוחה המצוינת הזאת. אבל איך היינו מכינים אותה בלי השמן, אחי? וואו, כן, מזל המרקה. שהבאתי סיר, כי אחרת לא יודע איך היינו מתקדמים. בקיצור, מה נשאר לנו היום? היום אנחנו בתהליכי קיפול מתקדמים ונתחיל לצעוד לעבר ההר הזה, אותו אנחנו מטפסים. אולי לא מטפסים אותו. ואנחנו פה, יש לנו פה את הבשלן קפה שלנו, שמבשל את הקפה. יום שני של ההליכה שלנו לעבר הטרמפ הביתה. מי יודע לספר לנו מה אנחנו יכולים לעבור היום? את עמק הבכר. זה הר חרמוני. נכון, למה קוראים לו הר חרמוני, אתה יודע? כי אני חרמן. לא, כי כשבאו לפה הבריטים, הם מצאו את החרמון ואמרו פאק זה עצום, נקרא לזה חרמון. ואז אמרו את ההר הזה, ואמרו פאק זה נורא דומה. אז חרמונית. אל תבדקו את זה, סמכו עליי. השעה היא 8:54 וקנטי איבד את הכובע שלו, אז הוא חוזר ואנחנו צוחקים עליו. Lonely, I'm Mr. Lonely, I have nobody for my own, I'm so lonely. יש עומרי שידעו איפה זה. וואו. איזה סקג נהדר. גב שלובה עם חורף, עם חיוך בשתי עיניים. תרוץ! ובכן, אנחנו בצעדים האחרונים לקראת מאגר בן טל. עכשיו אני אעשה לכם סיפור זריז למה קוראים למאגר הזה בן טל. בן וטל מצאו אותו ראשונים. זה המאגר, זה השפיכה המוקדמת של המאגר, זה סתם מקום של יעני מים. נו! כמו שאני קשוח. מאוד, אני רואה. תנו ביקורות על האוכל, קדימה. הדבר הכי מגיל שחר. פיתה דרוזית. פיתה. דרגו ב8 מטר. שמן זית. 9 מטר. ועלה בלב. 6 מטר. יפה. ניר.
הקול שלי נשמע כאילו אני סובל, ואני אגיד לכם את האמת, אני סובל. אני כבר הרבה זמן לא נהניתי במסלול הזה. הפעם האחרונה שנהניתי הייתה אתמול, שהייתי בבית, והייתי ישנתי במיטה שלי. והיה לי כיף, והיה לי נחמד, והיה לי חם. לא חם, היה לי נעים. כי שמתי מזגן על 22 מעלות על אוטומט. זה אומר שהוא הפסיק, ברגע שהוא הגיע ל-22 וחזר כשהוא הגיע ל-22. אבל יש נוף יפה ונראה לי זה מה שחשוב, ולכן עכשיו אני אצלם שני ערים שנראים בול כמו ציצי. שלום וברוכים הבאים לסיוון ביצוע. הביצוע שלנו... יאללה, התחלתי, תהיו מעניינים. מה שקורה עכשיו זה שאנחנו הולכים לעלות 3 ערים. האחד, הר האבדון, השני, הר הייאוש, והשלישי, הר הזימה. יהיה כיף, אנחנו באזור שנקרא ערבות הגולן. קראתי לו ככה בגלל שהוא נראה כמו שערות ערבה. ויש לנו אורחת. שיר, את רוצה להגיד איזה משהו כזה למצלמה על היום שיהיה, שהיה? למה, יש יום הולדת, מזל טוב! מזל טוב! עצירה ראשונה מיני רבים. למי שטועה, לאחר 3 ימים של עצירות הבאתי גוש שנרשם בספר שיאי גינס. פה אנחנו השפויים, החבר'ה הטובים, ימנים, ושמה אומרים. זה לא בדרום, אין שם בחורות. תחזור בודד, הבית כל יום. בטינדר רושם שהוא גבוה, שם עגבנייה על פיצה, כמה רוע. עגבנייה על פיצה. המצטיין בטיול יזכה בקבנוס הקסם. הקבנוס היחיד שהתקלקל בשקית. אחריי! האם פרה תאכל את קבנוס הקסם? פה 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 פה. תתקרא איזה שואו. רגע. לאט לאט לאט. או פרה מתוקה! בת זונה, אני מדבר אלייך אבל. או פרה מתוקה! הגעתי היום להציג לך את קבנוס הקסם! אתה חייב לי? בת זונה חרבנה, נודר! היא מחרבנת לי על הפנים! יאללה, מחקר שלך. תעשי לי שק חמאס. זה קרפת עצמה. קרפתה. בוקר טוב, רמת הגולן. מקדימה יש את תל פארס, הר פרס, תלוי אם קוראים את זה מימין או משמאל. אנחנו מתחילים את הצעידה, נעצור במושב יישוב, קיבוץ, ישיבה, קשת. היום יום יחסית קצר, המסלול עצמו הוא 17.5, קניתי כנראה יהפוך לנו אותו ל-25.
יום לפני האחרון בשביל. אולי השביל זה אני לא אשכח את כל האנשים שפגשנו בדרך, השרמוטה מ-8200, אלה מפלחץ, כוס עמק וכל הירושלמים. וואלה, היה די מאפן. לא מאמין. מטורף? וואו! טוב, אני רוצה להראות לכם את המקום הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו. יאללה. זה נקרא יבא דובה שובה דובה. איזה מקום. איזה מקום. שמע, בנתניה יותר יפה לדעתי. כל הצמחיות היפות האלה. תן לי לראות את... I want to go home. השביל הזה יותר מהכל מראה לנו את כמה מחקר אפשר לעשות על טבע האדם בטיול של 5 ימים. אנחנו 4 חבר'ה, ביחסית בכושר, כולנו יחידות קרביות, קניתי באיסוף, ועשינו כבר הליכות בעבר, אבל וואלה, יום רביעי, אנחנו שבורים מהתחת, אני לא אפה את זה. אבל ברגע שגילינו שמחר אנחנו מורידים רגע את האגו הגברי ומוותרים כמו לוזרים, עלה בנו פתאום החשק, וותר גם את החלק של היום, אבל יש גבול לכל תעלול, והופה, שולית. וואלה, אחרי 4 ימי הליכה, 400 קילומטר כל יום, אך מספקים, הגענו לכנרת. כמו שאתם רואים, זה הכנרת, ברקע שם לא רואים, אבל יש את טבריה. מה אפשר להגיד על המסע שעברנו כאילו? יצאנו חברים חדשים, איבדנו חברים גם, יצרנו אויבים, גילינו שיש אנשים מאוד מאוד טובים, אבל גם מאוד מאוד רעים. למדנו צניעות מהי, גילינו קושי, גילינו עוז, גילינו רוח, חרבנתי 3 פעמים. תודה למשתתפים. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be too late to say that I was so wrong. I want you to come back and carry me home, away from these long, lonely nights. טוב חבר'ה, הכנתי לכם הפתעה לקראת הסוף. מה, כולם להתרגש, מה ההפתעה? עוד מעט נראה. אני רוצה שתעשה חיבוק קבוצתי בסוף הסרטון. יש, איזה כיף. המושיע שלנו. איזה כיף, חיבוק קבוצתי. My friend, and we'll keep on fighting till the end. כן, לא האמנו שזה יקרה, אבל בסוף זה קרה. הגענו לכנרת. 5 ימי הליכה, קשים מאוד, בלי שימוש ברכב ממונע בכלל, והיה נחמד סתם. פגשנו את הרצי. היי.
שהציל אותנו. היי, תגיד שלום. שלום. תגיד שלום. שלום. תגיד שלום. שלום. תגיד שלום. שלום. תגיד שלום. תגיד שלום. You get a shiver in the dark, it's raining in the park.